חושבים שאתם יודעים הכל על משפחת רוסו? I am on fire! בואו להתעדכן עם חמש העובדות הבאות על המכשפים מווברלי פלייס. אחד, כוחות הקסמים של אלכס, מקס וג'סטין הם סוד. You tell the truth, you get in trouble. You lie, you get in trouble. 2. מאורת המחשפים שלהם מוסתרת בתוך מקפיא. 3 of you just walked out of a vegetable cooler with a dog that I never knew you had. Justin? Yes. 3. ג'רי, האבא שלהם הוא מחשף לשעבר. Monster hunting, it's adventurous and... You can't go, Dad. But why? 4. תרזה, אמא שלהם, אף פעם לא הייתה מחשפה. They're always surprising me. Everywhere I look, there's always a surprise. 5. רק ילד אחד יכול לשמור על כוחותיהם כשהם מתבגרים. אלכס, מקס וג'סטין צריכים לערוך תחרות מחשפים אחד נגד השני, בכדי לראות מי ישמור על הכוחות. Feels like just yesterday you were turning a brick into a rabbit. H-Bano, you tooses. אל תפספסו את העונה החדשה של המחשפים עם וויברלי פלייס. שני, ב-7:10, רק בערוץ דיסני.